אתמול הסתיים מושב החורף בשעה 3:00 לפנות בוקר. באתי להירגע בים, ליהנות מרחש הגלים, מהנוף, לנקות קצת את הראש, מהחקיקה הענפה שהובלתי, גם לייצוג לוחמי צה"ל במגזר הציבורי, למחיקת רישום פלילי לחיילי צה"ל, למניעת היבחרות של מורשעי טרור לכנסת, ואת החקיקה הזו אני אסיים במושב הבא בקריאה שנייה שלישית, להובלה של מאבק ב-BDS, להובלה של מאבק למען נכי צה"ל, לשיקום אגף השיקום מה שנקרא, להמשיך לשמש כיושבת ראש ועדת המשנה להגנה בסייבר בוועדת חוץ וביטחון, ובעיקר לעשות למענכם, למען ביטחון ישראל ולמען עם ישראל. אז קחו גם אתם קצת פסק זמן. גם בחופש יש לנו עבודה בתוך הוועדות, ונמשיך לעשות את זה.